אנשי צעירים במרכז ורוח חדשה התמודדו על מכרז שהוציאה הסתדרות הדסה למכירת בניין ברחוב האצל 13 בגבעה הצרפתית. הבניין שהוזכר עד כה לרופאים ולאחיות הוצא לאחרונה למכרז וצפויות לגשת אליו כמה קבוצות, ביניהן גם קבוצות חרדיות. אנחנו יודעים שירושלים מאוד מאוד זקוקה לצעירים שישארו בה, שיעבדו בה, שיקיימו בה חיי תרבות, וזאת המטרה שלנו, בעצם לתת להם את כל התנאים לעשות את זה. אנחנו יודעים שאחד מהנושאים החשובים הוא נושא של דיור. דיור טוב, דיור במחירים הוגנים, ולכן כשראינו שהדסה מוציאה את הפרויקט הזה של הבניין למכרז, בעצם אנחנו ניגשים למכרז הזה ביחד עם קבוצה של צעירים, שזה זוגות צעירים, זה אנשים שהיום למשל סוחרים בירושלים וככה מתלבטים אם להישאר בה או לעבור למודיעין, לעבור למקומות אחרים. ואנחנו בעצם אומרים להם, בואו, תישארו פה, תקבעו כאן את המקום שלכם, תשלחו את הילדים שלכם למערכת החינוך, תעבדו כאן ותישארו בעיר הזאת, כי העיר הזאת יש לה הרבה מאוד מה לתת לכם והיא גם זקוקה לכם.